שלום וברכה לכולם. מתקרבים ימי החנוכה שמוגדר בפי שירי הילדים חג חביב כל כך, אבל אנחנו ננסה חוץ מחביבותו של החג ללמוד צעד על אופיו דרך שירי הילדים הרבים שקיימים לחנוכה. אני הרבה פעמים אומר בלשון הומור שיש מחלוקת גדולה בגני הילדים איך שרים את השיר ימי החנוכה חנוכת מקדשנו על הנסים ועל הנפלאות אשר המילים הרגילות אשר חוללו המכבים. אני בתור ילד בגן ילדים שרתי אשר חולל השם למכבים. מה זה ניסים ונפלאות שחוללו המכבים? את הניסים ונפלאות בדרך כלל עושה הקדוש ברוך הוא. אותו משורר שכתב את המילים האלה, וכתב גם לאו דווקא אותו משורר אלא אותו רוח של שירה, כתבה את השיר מי ימלל גבורות ישראל אותם ימנה אין בכל דרך קום הגיבור גואל העם מכבים משיע ופודה, התכוונו לומר שאנחנו לא רוצים לסמוך על נס פך השמן, לא רוצים לסמוך על הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לעשות הניסים בעצמנו, אנחנו נלחם ונצליח. ואם נחנך את הילדים הנס פך השמן שהשם עושה את הישועה, אז לא נוכל להקים את המדינה. ככה כתב קצין חינוך ראשי הראשון של המדינה בתשח"ח, קראו לו זאב. שיר נס לא קרה לנו, פך שמן לא מצאנו, הר עלינו, בסלע הקינו אדם ואיור, ככה נהיה אור, כי אנחנו עשינו בעצמנו. אלה שירי כפירה שנורא נחמדים, מילים יפות, מנגינות מקצימות, אבל הן מסתירות לכאורה עמדות של כפירה, שאנחנו לא שמים לב ומחלחלות. הם מדגישים את נס פך השמן, הם הכוונה אנחנו, הגמרא במסכת שבת המפורסמת, אבל אנחנו הציונים נדגיש את נס המלחמה, ככה נפתח אנשים גיבורים ואמיצים שלא מפחדים. אבל האמת היא שנכון, יש בו נקודת כפירה, אבל כמו שהרב מלמד אותנו, בכל נקודת הכפירה צריך למצוא גם נקודת אמת. נקודת אמת, כותב עליה כבר המהר"ל בחידושי אגדות למסכת שבת, שהלל שאנחנו אומרים בחנוכה, הלל שלם, הוא בוודאי לא נס פך השמן. לא מצאנו הלל על זכות לקיים מצווה של הדלקת נרות, אלא הלל הוא נס המלחמה, ובכלל נס פך השמן היה מיותר לכאורה, כיוון שתרומה כידוע הותרה בציבור ויכלו להדליק גם שמן טמא. אלא מה אומר המהר"ל? נס פך השמן מגלה נס המלחמה. שלא נחשוב שנס המלחמה הוא רק בכוחי ועוצם ידי, הוא רק בזכות התכסיסים המדויקים והמצוינים של יהודה המכבי, שהופך חולשה של צבא קטן ולא מאומן ליתרון טופוגרפי וגיאוגרפי מול הצבא היווני. שלא נחשוב רק כך, אלא נבין שהקדוש ברוך הוא סייע, לכן צריך את נס פך השמן. נס פך השמן לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על כל ענייני החנוכה. העיקר הוא נס המלחמה, אבל הוא מלמד נס פך השמן שהכל מהקדוש ברוך הוא. זה נקודה אחת. על גביו אפשר להוסיף נקודה נוספת. זה לא רק מלמד שזה מהשם, זה גם מלמד על מה יוצאים למלחמה. כן, אפשר ללמוד על מלחמה ועל ניצחון צבאים ועל בחירת מקום הקרב ועל הקעת קווי האויב, אסטרטגיה מצוינת של יהודה המכבי. אבל בעיקר על מה הוא נלחם? הוא נלחם על טהרה, על קדושה. הוא נלחם לא רק איך, אלא בשביל מה. איך הוא מצליח לקחת עם לא מיומן, עם כוחות מעטים וחלשים, ולהרומם את המלחמה כי יש להם אידיאל גדול, שרוחניות. במובן הזה, ברוך השם, אנחנו לא צריכים היום להילחם מלחמות פיזיות כל כך, אבל מלחמה תרבותית של להשכיחם תורתך, שעליהם נלחמו המכבים של אז, אנחנו גם נלחמים היום מול תרבות המערב. כבר חז"ל אמרו לנו שחוכמה בגויים תאמין, בתורה בגויים אל תאמין. את המתוקנים מהגויים אנחנו יכולים לקבל, מנהגי הגויים, ולמקולקלים שבהם אנחנו לא יכולים לקבל. ויש לנו שאלה קשה מאוד, איפה אנחנו מפנים גב לתרבות המערבית, איפה אנחנו עומדים בעוז וגאון כמו מכבים ונלחמים בתרבות הכללית, ואיפה אנחנו מוכנים לקבל את הדברים הטובים בלי להתבייש. זו שאלה מאוד קשה, שכל דור צריך לשאול את עצמו, כל תקופה וכל אדם, כל חברה, האם אנחנו לא מתייבנים בעצם באיזשהו סתר המדרגה בלי להתכוון לזה? האם אנחנו עומדים על דעתנו גם במחיר של מלחמה, ברוך השם, תרבותית, לא פיזית, נגד אחינו, נגד חלק מהמסע שלנו, מלחמה לא פשוטה היום. דזותה היהודית של המדינה, דמותה התורנית של החברה, המון המון ויכוח, המון ערכים, את זה אנחנו יכולים ללמוד מהיוונים, מהמכבים התכוונתי כמובן, סליחה, ולדעת שאור קטן דוחה חושך גדול.
מעט מן האור דוחה בו מן החושך, והאור הזה בעזרת השם הולך וגובר עד אשר המנורה כולה תאיר והגאולה תהיה במהרה בימינו בקרוב באופן מלא ושלם. כל טוב לכם. חנוכה שמח.